הפקת דוחות. המערכת מאפשרת להפיק הרבה סוגים של דוחות, וכל הזמן העניין מתפתח ונוספים דוחות כאלה ואחרים. חשוב שגם אחראית הגבייה וגם מנהל הכספים יכירו את הדוחות, ידעו מה כל דוח נותן ויהיו מעודכנים בשינויים החדשים. יש לנו מסך של דוחות. במסך הזה יש לנו דוח גבייה שיציג לנו את הנתונים פר תלמיד, כל אחד מה החיוב שלו, מה שולם, מה היתרה וכו'. יש לנו פה דוח סטטוס בית ספרי שמתייחס לפירוט ההכנסות, זאת אומרת, לפי סוגי ההכנסות. יראה לנו כמה סך הכל שבתות בכיתה ח'2, או לפי שכבות כל שכבה ח', או לפי מוסד וכו', מה שנבקש. יש פה דוח מלגות, כרגע לא ניכנס אליו. ומי שיש לו, שהפיקו עבורו מלגות והקצו לתלמידים, ניתן להוציא דרך פה פירוט לאיזה תלמידים הוקצו המלגות. דוח תכנון גבייה יציג לנו את תוכניות הגבייה שיש לנו. דוח יתרות לבית אב, דוח הכנסות אפיק, איזה הכנסות הן באפיק ואיזה לא אפיק, וכו' וכו'. היד עוד נטויה. שימו לב שאם ניכנס לדוח גבייה, נראה שיש בכל דוח כמעט אפשרויות סינון שונות ורבות. גם בדוח גבייה, אם אני לא אסמן שום דבר, ואני רק אעשה סנן, אני אראה את כל התלמידים שלי ואת כל החיובים שלהם, על כל הנושאים. אבל אם אני מעוניינת רק על סעיף מסוים, אני יכולה לבחור את הסעיף המסוים או כמה סעיפים מסוימים, ורק לגביהם לראות את הגבייה. יש לנו פה אפשרויות שונות של סינונים שונים. שימו לב שאנחנו צריכים להוריד את הדוח. ברגע שאני מייצאת אותו לאקסל, הוא מופיע לי אוטומטית בתוך הקבצי הדוחות פה למטה. זאת אומרת, כל דוח שאני מפיקה פה למעלה מצד ימין, מגיע לי לקבצי דוחות פה למטה, ונמצא שם משהו כמו יממה, וניתן להוריד אותו. אני מורידה את הדוח גבייה. ואני אראה את הפרטים שאני רוצה, יוכל להעתיק אותם, להשתמש בהם וכו'. בהצלחה.